פרשת בעלותך את הנרות, פרשת השבוע. למנורה יש הרבה מאוד לימודים שיש ללמוד בהם. אנחנו ראשית כל צריכים לשים לב שהמנורה מובלטת יותר מכל כלי אחר של המקדש, מוזכרת בתורה בחמש מקומות. אולי יותר מה שהארון. הארון מוזכר בפרשת תרומה, נושא הארון, יש לנו את זה במסורות. מוזכר נושא אהרון, וזהו מה שיש לנו. והנושא של בעלותך את הנרות, המנורה, מסמלת לנו הרבה דברים. היא מסמלת את העדות לשכינה שורה בישראל, שהנר המערבי נותן בשמן כמידת חברותיה, והוא לא כבד. בזמן שהיו רואים לישראל, היה תקופות שלא היו רואים, אז הנר היה כבד. כשעם ישראל ראוי, הקדוש ברוך הוא מראה שהשכינה שורה בתוכנו תמיד. זה דבר אחד. דבר שני, זה אסלונו. אסלונו מסביר שמהו הנושא של המנורה, שבמות מהמנורה יבוא שני הנרות, מה הכוונה? תשיבת הנרות היא אומר ככה, שלושת הנרות הימניות של צד ימין, הם מסמלים את תלמידי חכמים ולומדי התורה, שהם מאירים את העולם. נר מצוות תורה אור. הצד השני, העוסקים במלאכה שהם תומכי התורה, גם הם מאירים, יש יששכר ויש זבולון, הם ביחד, המנורה משלימה את חלקי האומה. התורה היא המאחדת את עם ישראל, ולכן המנורה היא, יש לה סמל של התורה, של תורה שבעל פה, כמו שהרב הירש מסביר, הרב הירש מסביר שהמנורה היא מסמלת אילן. הבסיס זה כמו השורשים של העץ. אחר כך הקנה זה הגזע, הקנים הם הענפים, והכפתורים, הגביעים זה כמו הפרח, והגביע זה הפרח, והכפתור זהו כמו שהבסיס, יש לנו את הצמחים, מפתחים את הזרעים שלהם, בבסיס של הפרח יש את עלי, שם מתפתח הזה הזרעים. אז הוא רוצה לומר ככה, ולכן באמת מתאים מה שאומר ספר עמק דבר. הנציב בעמק דבר אומר שהמנורה מסמלת לתורה שבעל פה. כשמשה רבינו רצה להתעמק בעניין של תורה שבעל פה, היה מסתכל באור המנורה. תורה אור, וזה מסמל לנו את התורה שבעל פה היא כל הזמן סומכת. היא נקראת נטייה. דברי חכמים כדורבנות, כמסמרות נטועים. מה נטייה פרה ורבה? דברי תורה פרה ורבה. תורה שבעל פה, אומנם תורה שבכתב, יש נס מיוחד שהדברים לא ישונו חלילה. ולכן יש לנו עד היום נס גדול, שרק באות אחת יש שאלה אם לכתוב אותה בהי, את פצוע דקה, את המילה דקה בהי או באלף. ועוד משהו מהתימנים, הבדל קטן, אבל התורה שבעל פה היא צומחת כל הזמן. אין לנו ספר כמו תורה שבעל פה. כל ספר שלומדים בו, צומחים עליו פירושים, תוספות, באותו עמוד. וככה זה ממש צומח. גם נורא מסמלת תורה שבעל פה, אז היא גם מסמלת את העניין של הצמיחה. ולכאורה זה דומם, לא. בבית המקדש גם הקישוטים שהיו שם של עץ צמחו. אז זה מילא יכול לתת לנו איזשהו קישור כלשהו, שבבית המקדש הכל צומח. המנורה אמנם לא צומח, שם לא היה צמיחה כמו שהיה בעצי הקישוט שהיו בבית המקדש, אבל היא עצמה מסמלת לנו את הצריכה של התורה. אבל תודה. בית שני, שכיוון שבית שני היה עיקר תורה שבעל פה, נס החנוכה היה באמת במנורה. גאולת ישראל תלויה במנורה. דוד המלך, במגן שלו, אומר בני סוסו, אומר חידוש גדול, לא יודע מאיפה לקח את זה, אומר, דוד המלך, המגן שלו היה שם ציור. מה היה הציור? הציור של מגן דוד היה מנורה. הציור היה מנורה.
‫ואת כאילו גבלת ישראל ‫תלויה במנורה. ‫ואכן, נבואת זכריה הייתה בבית שני, ‫כדי שהבונים יתעודדו, ‫היה להם שם אבן למישור, ‫שם ההר הגדול יהיה למישור. ‫כוונה כל סמבלת וקריאב ‫שהפריעו לבניין המקדש. ‫מה הייתה הנבואה? ‫שם הנבואה הייתה דרך המנורה של נבואת זכריה, ‫אנחנו נקריא בהפטרה שבוע את נבואת זכריה, ושם יש שמן, זה תלמידי חכמים של ארץ ישראל, הזיתים, תלמידי חכמים של בבל. הכל מלמד אותנו כאן על הכוח המיוחד של עם ישראל. אחדות, תורה, נקרא תורה, צמיחה של תורה שבעל פה. גאולת ישראל גם כן מנורה, ואולי בשביל זה יתגלגלו הדברים ככה, כמו שהם מתגלגלים היום, שהטיטוס לקח את המנורה כדבר המעמדית ביותר. את ההצלחה שלו מול עם ישראל. ואנחנו כאילו הזרנו אותה. כמו שקרה כשרב קלמן היה בחוץ לארץ, באיטליה, הוא ביקש שהביא אותו מול שער טיטוס כדי שיוכל להכריז על כך, טיטוס, טיטוס אייקה. וגם קהילת רומא, כשהכריזו על המדינה ברום, עברו דרך השער, ככה הם לא היו הולכים לשער טיטוס, כי זה היה מאוד מדכא. שער הניצחון, שם כתוב גם בתחילת השער. ניצחנו את העיר שאף אחד לפנינו לא ניצח אותה. זה לא מדויק, כי נבוכדנצר גם כן ניצח, אבל בכל זאת הם, בגלל מרחק הזמן, יכלו להם לומר מה שהם רצו. אבל כדאי שנתמקד במנורה של ישראל. המנורה של ישראל היא נקוחה לכאורה משער טיטוס. אני רוצה להקריא לכם קטע של הרב הירש שהוא כותב על מנורת ציון, שנלקחה, יצא גץ מנורת ציון. הוא התכוון, לא יודע אם הוא ידע את מה שאנחנו יודעים היום, וששאלו את הרב הרצוג מדוע המנורה יש בקשר בישקי שהיא קבועה חקוקה בקשר טיטוס. כי יש שם דרכונים שהם סמל של עבודה זרה. אז הוא אמר, המנורה כנראה נשברה בדרך ונפל הבסיס לים, כי הוא צריך לשים בסיס אחר. אני סבור שלא חייבים לומר ככה שזה היה דבר מיוחד שהמנורה נשברה, אלא כיוון שהפסל שעשה את זה ראה את המנורה מראש, והוא אחר כך, לפי הראש שלו, כי הוא מכיר את המנורות הרומאיות, אז הוא עשה את הבסיס כמו מנורה רומית. זה פשוט בגלל שהוא ככה היה מורגל, לא חייב להגיד את מה שהוא אמר. הכל פנים, בין שזה נשבר, בין שזה הפסל ככה לפי זיכרונו עשה את זה, יש כאן דבר מדהים. זה סמל שקרה לעולם הכללי. מה שאני אקרא לכם את הרביעי שלא תבין את מה שאני רוצה פה. הבסיס הוא אלילי, ועליו הוא קו. יהיו משהו יהודי, זה בדיוק מה שעשה הנצרות. הנצרות היא לקחה את האלילות היוונית, הרכיבה עליה את היהדות, ולכן על יד הוותיקן נמצא שער טיטוס. ואנחנו עכשיו חוזרים הביתה, אז כאילו לקחנו את המנורה, אבל עדיין לא מנורת ציון, זה עדיין מנורת טיטוס. אמנם, חז"ל אמרו, כשקיסריה מול ירושלים מתמודדת, קיסרי מול ירושלים, קיסרי זה היה מושב השלטון הרומי בארץ, כשזה הפך להיות נוצרי אז ירושלים, לא עם נפילת החומות של ירושלים ואפילו לא הרס המקדש נפלה ירושלים. ירושלים עוד התקיימה ביבנה, בבית שערים קיבלו את המשנה, את הירושלמים קיבלו בטבריה אצל יוחנן. מתי שהנוצרים עלו לגדולה, הם יצאו את צדם של היהודים והמורים האחרונים היו כבר מנסים ללכת לבבל ושם חתמו את השס. עכשיו שאנחנו חוזרים הביתה, אם לקחנו חזרה את המנורה, גאלנו אותה, באמת היה קריקטורה יפה בתש"ח, היהודים הולכים לשער טיטוס, שני האנשים מרימים את המנורה, נשים אותה למות, כמו שם מות משניים את אשכול הענבים, וכל עם ישראל צועדים אותם הביתה. אני אקריא לכם קטע של האוויר, שאני חושב שזה מאוד מעניין. אני יודע אם הוא ידע את כל מה שאנחנו אמרו היום,
אבל הכוונה הוא ברוחו הרוחני הבין שיש את המשמעות הגדולה הזאת. אנחנו מדברים כאן פשוט על העובדה הטכנית שמראה לנו עד כמה הוא צדק. היה זמן שהאנושות צומה לגאולה. היה זה בעת נפילת ציון, העולם האלילי היה רקוב, צלם האלוקים עבד מן האדם. בטרם נפלה ציון יצא קץ ממנורת ציון הקדושה. זה היה בדיוק ערב 70 שנה, שנת ה-70, שהם היום רוצים לומר שחורבן הבית, זאת אומרת ש-70 שנה קודם, אבל בערך התחילה אז התעוררות מיוחדת לאומות העולם ללמוד מהיהדות. יצא גץ מנורת ציון הקדושה, בידיים חלשות נישאו רק מחוץ אל העולם האלילי המיואש. כולם, גם הניצוץ היהודי הזה, המודד והיחיד, סמלר את עיני העולם האלילי, וזוהר אורו היה רב מדי. הם שכחו לפתוח בכוח האלוקי שאינו זקוק לעזרת האדם, שידע את השעה ויחיש את המועד, ויפרחו על בבות לזוהר אורו, אפילו על אורו הבהיר של הניצוץ היהודי, גם הם אמרו לאור בן ארבעים שדה ולדבר משהו לאורך. הם לקחו את חלקים מהם, הם הוצאים הראשונים עליהם כבר, נותן להם היהודים. לקחו את אור היהודות והעבירו אותו לעולם. אז מה הם עשו, העבירו את זה, לקחו בן אדם ועשו אותו לוי. ואתה ראה, הניצוץ היהודי, הבודד והיחיד, שניתן לנורת ציון המלאה, הניצוץ היהודי בסילופו הילידי, אז בלי הכר, הביא בסילופו הזה רפאות לעולם. הזיר את המתים משפת קבר, העלה את האדם על דרך ההחלמה. כנראה מתכוון דבר הרמה, הרמה מסביר שגם הנצרות וגם האסלאם היה להם תפקיד היסטורי. הם צמצמו במידת מה את האלילות, הם למעשה הביאו את רעיונות, חלק גדול מאוד מרעיונות התורה בעולם, בתורה, הם פרסמו בעולם. אני לא מתכוון לזה שלהם אף פי שהם טעו, טעויות חמורות מאוד, אבל עצם הדבר שהם קירו את האנושות, אומר, הם סללו במידת מה את הדרך לגאולת העולם, למשיח. אז הוא מסביר כך, הניצוץ היהודי בסילופו האלילי עד בלי הכר, הביא בסילופו זה ריחות לעולם, הזיר את המתים משפת קבר ולא את האדם הדרך האחרמה. ומאז, כל ההיסטוריה איננה אלא מאבק. מאבקו של הניצוץ היהודי שיצא אל העולם האלילי, מאבק הניצוץ עם סידופו האלילי, עם לבושו האלילי, עם הקן האלילי שעליו הוא עבד. אולי זה מתכוון, בשמיים כנראה חיבלו אותו שיגיד את הדברים האלה, כמו שאנחנו יודעים היום, שהקשת טיטוס הוא הבסיס האלילי. הם ביקשו לגול את הלב ואת הרוח, ואת עולמו של האדם הפקירו לתופת. אנחנו גם מבינים את הדוגמה, נרות חנוכה, בדיוק בה, בניגוד מוחלט לאלילות הנוצרית. האלילות הנוצרית לוקחת את 25 בדצמבר, שם הם רוצים לומר ששם נוסדה האלילות שלהם. בניגוד לזה היה חנוכה בחפי. למה? כי חז"ל אומרים שאדם הראשון שמונה ימים חגג, כשראה שהעולם לא כמו שהוא חשב, בהתחלה העולם הלך להתכווץ, היום התכווץ, חשב שזה הסוף שלו, לכן נשאר 8 ימים, 8 ימים בתענית, ואחר כך כשהוא שהיום חוזר ומגדל, לבין שזה עולם כך מנגון נהג ונהג, 8 ימים של חג. כדאי שנשים לב, 8 ימים לפני חנוכה הייתה הכרזת הבינה באו"ם, בידיים כיסלו. בדיוק 8 ימים, ואחר כך יש חנוכה 8 ימים, זהו, כנראה כל 16 ימים של אדם ראשון היה חוגג אותם לשם שמיים, והרמון חז"ל שהם באו והם שיבשו את זה והעבירו את זה לאלילות שלהם. אבל ההתמודדות, כמו שרבי שלטה, נפלא מאוד מה שכאן יצא. אחד הדברים המעניינים שקרו, זה באמת מעניין, כשההתמודדות הייתה ממש בולטת בתו רע"ח. כאשר אלנבי התחיל לרבוש את ארץ ישראל, רצה לרבוש את ירושלים בחג הנוצרי.
25 לדצמבר, אבל שבועיים קודם, בבוקר סיבוב של שבועיים קודם, באו הטורקים עם דגל לבן והגיעו לתקף פנייה. וזה היה בדיוק ערב חנוכה. זה בא לומר, חנוכה זהו החג האמיתי, ולא חלילה החג הנוצרי שלהם. יש לנו כאן כבר דבר נוסף שאנחנו רואים פה. ההתמודדות של אחרית הימים מסביב למנורה, ולא רק בבית שני היה סמל בניין הבית, אבל גם חזרתנו לארץ יש סמל של מנורה. וזה גם כן, אנחנו יכולים בהחלט להצביע על עולם התורה שקורה בארץ. זה הסמל של, של המנורה האמיתי, זה המנורה האמיתי. מדינת ישראל עדיין יש לה סמל של מנורה בלי שמן. מנורת צפריה, הנביא מדבר שם על שמן, על נרות ושמן, וגם עצי זית שחיים. מדינת ישראל לקחה כנראה את הסמל של עלי הזית, אבל לקחה אותם חתוכים, ענפי זית ולא עצי זית. כאילו לומר, עדיין אנחנו צריכים לחבר את הענף שעליו אנחנו רוכבים, התורה. הם עדיין רחוקים מזה, יש את שאלות תמיד עם גיוס בחורי ישיבות וכדומה, עדיין את הנושא הזה, אבל בכל זאת אנחנו זוכים לראות את פריחת עולם התורה. זה דבר חשוב שאני אצלם את זה. עכשיו, יותר מכך, נרות חנוכה, זה גם מנורה. אנחנו, יש, אפילו יש שם חדש, הומצא שם חדש למנורה הזאת, חנוכיה. אמנם לא צריך להיות דווקא מנורה אחת, אבל נוצרה מציאות שאנחנו מכירים אותה בפתרי הבתים. חנוכיה כשלעצמה כבר מסמלת. מה היא מסמלת? שמונה נרות. אפילו אם מדליקים רק ביום הראשון נר אחד, אבל החנוכיה כשל עצמה היא מסמלת את המספר השמונה. מה המספר השמונה? שבעה דברים שמנוח מצויים עליהם כדברים הכרחיים ביותר. זה העונש חמור, המיטה, אם אולי קיימו אותם. והדבר השמיני זה כבר יותר גמיש, זה החלק המוסרי של האדם. כל החובות המוסריות שאדם חייב לנהוג בהן, גם בנורה חייב. לכן, שמונה דברים אנחנו מלמדים בחובות העולם. נרות חנוכה, נורת חנוכה נגיד, היא מסמלת את זה יותר מכל. את הנושא הזה של... אנחנו מדליקים את זה בפתחי הבתים, והיום אפילו אפשר לראות את זה כדבר מעניין ביותר, שבכיכרות רחובות ערים הגדולות של העולם המערבי, יש נרות חנוכה, נרות חנוכה. אפילו בית הלבן, אפילו בקרמלין יש מדליקים אותם, כדי לומר, המנורה שלנו, כשהחזרנו את המנורה הביתה, זה לא בשבילנו לבד, אלא צריכה להיות העולם כמו שהחלונות של בית המקדש היו שקופים אטומים, מה הכוונה, כדי להוציא את האור החוצה, כי מציון תצא תורה דבר של ירושלים, כמו שכתוב על אחרית הימים, כפורה שם כתוב, תבוא אליו כל הגויים, בבית השם, כי מציון תצא תורה דבר של ירושלים, הסמל של חלונות המקדש, שקופים אטומים, היו כדי להוציא את האור של בית המקדש החוצה. זה יהיה לעתיד לבוא בעזרת השם. גם היום במידת מה, אנחנו רואים הרבה גויים בהם לארץ ישראל, אני עצמי לימדתי הרבה גויים, באו אליי הביתה ללמוד שיעורים של בני נוח. אז אנחנו רואים את זה פשוט כפשוטו שאנחנו מתקרבים מאוד לאחרית הימים. כי מציון תצא תורה דבר השם ירושלים, אור המנורה צריך להיות העולם. וכאן אנחנו נשים כמה נקודות. אור המנורה זה נרות. אור לפידים. מיוחד זה מוקדש בנרות חנוכה, שנרות חנוכה שנדעו להעיר את העולם. אבוקה פסולה, למה? מדוע אבוקה פסולה? מה נלמד אותנו דבר גדול? לא רק שהמנורה של בית המקדש יש שם נרות, אלא המנורה שצריכה להעיר את העולם, נרות החנוכה שמאירות את העולם. אל יאמר אדם, אני עוד לא אבוקה, אבוקה זה דבר גדול, אישיות מיוחדת. היא צריכה להעיר את העולם. לא, בשביל מי נברא העולם כאילו כל אחד לומר. כל אחד ואחד, אפילו נהיה קטן זה לא נכון. לא צריך לזכור שבעולם הרוחני כל דבר קטן זה עולם שלם. אנחנו לא יכולים לדעת לגדול את הדברים האלה.
תורת הערבות נתן דוגמה מאוד יפה מהנושא הזה. כשאנחנו רואים שעון שמש, מה זה שעון שמש? לוח שבו יש סימונים שהצל זז. כל שעה זז כבר מספר סנטימטרים על הלוח. אבל בשמיים זה אלפי קילומטרים. אל תלמדו את הדברים הקטנים, אלא יש לך תפקיד גם, גם אם אתה חושב שאתה נר קטן, זה לא נכון. כל אחד ואחד יכול. במיוחד, אם אנחנו יודעים את היסוד של הגעת ומצאת, ההישגים הם לא לגבי מידת היכולת שלך. אתה יגיע, אבל אתה יודע לי, ולא תן לך מתנה. נפש, עמל, לא מעמד במקום אחד, אתה עומד במקום אחר. לכן יגעת ומצאת. לא רק נשגת, אלא גם מצאת תמצא בלתי מציאות. אז זה הנושא נוסף. עכשיו, בהנותך את הנרות, מה שאצל פרשת השבוע שאנחנו למדנו, דיברנו כאן על דברים כלליים, אבל חז"ל מדברים פה, בהנותך את הנרות, לא כתוב תדליק את הנרות, בהנותך את הנרות, לשון פיוס, לא ציווי אלא פיוס, מה היה? אהרון, כשראה את ה... ואומר גם כמעניין כאן, תולדות אהרון מציין, או בלטור, מלמד בלטור מציין, כתוב מציין ככה, כתוב חנוכת המזבח, ומיד, סמוך לזה, בלטחה את הנרות, ובא לרמז לנו מה שהרמב"ן אומר. הרמב"ן אומר שכשאהרון חלשה דעתו, למה הוא לא זכה להיות שותף בחנוכת המזבח, יחד עם הנשיאים, לא הוא ולא שבטו. חשד דעתו. הרמב"ן שואל למה חשד דעתו, הרי היה לו הרבה הרבה דברים אחרים, אבל לכל זאת, דבר שאפשר להוסיף שלמות, אדם צריך תמיד לשאוף לשלמות נוספת. אם הוא ראה שישנה שלמות שאצלו לא היה לו חלק בה, אף על פי שהיה לו שלמויות אחרות, זה צריך תמיד להביא את האדם לשאוף ליותר. מה היה פיוס, אומר הרמב"ן? הרמב"ן היה שניקו אותו בנרות חנוכה. זאת השאיפה של השלמות שלו, להשיג עוד ועוד, הביא את המציאות הזאת שבתוך משפחתו, זרעו, הייתה התכונה הזאת למסור נפש, לחפש את השלמות, וזה היה הביא את נס חנוכה. אומר הרמב"ן הטור, אם תסתכל, אחרי שכתוב עוד חנוכת המזבח, מיד כתוב עוד חנוכת הנרות, הנה, תראה שיש כאן רמז, רמז הזה לא יודע לדעתי, הנה, יש כאן הרבה רמזים ידעתי על חנוכה שהאחרית, ואתה אומר לזה רק הייתי היום, אבל שבלטורים אומר, תראה, יש קשר, עוד חנוכת הנרות גם אחרי החנוכה. אנחנו כאן למדים עוד דבר, שאהרון הכהן, כשלימד את ה... אותנו לשאוף אפילו דברים שלכאורה אין דבר כזה להיות כסף, היה כתוב אוהב כסף, לא יגבה כסף. אם חזון מה הכוונה? אוהב תורה, לא יגבה תורה. אנחנו יכולים ללמוד מהשאיפה האנושית הבלתי פוסקת, אדם משיג משהו, אף פעם לא נח, תמיד רוצה להתקדם עוד הלאה. למה? כי אדם צריך תמיד ללמוד בעולם התורה, בעולם הרוחני, בעולם השלמות שלו, תמיד לשאוף, אדם נקרא כמו שבהפטרה אנחנו מהלכים האלה, בין העומדים לתתך, מהלכים בין העומדים האלה, המערכים מכאן עומדים, אדם איתם מהלך כל הזמן לשאוף עוד ועוד ועוד, זה הביא באמת אחר כך את נסף הלכה. אני לא רואה, אבל נתחת הנרות, זה יהיו, זה נושא נוסף. אבל אני רוצה גם לראות עוד דברים שיכולים לעזור לנו כאן, להעמיד את ה... נושא הזה. אחד מהדברים הוא ככה, הלכה היא שכל הפרטים של המנורה, כפתורים, פרחים, גביעים, זה רק כשהמנורה עשויה בשלמותה בזהב. וכאילו בא לומר לנו שאדם צריך לדעת, לא רק שלמות מוחלטת חשובה לפני הקדוש ברוך הוא, יש גם שלמות חלקית, גם היא חשובה. בראשית ברא אלוקים, כל הפרשה הראשונית
ספר התורה זה אלוקים, אלוקים זה דין. ולאחר מכן כתוב, ויהיה מסות השם אלוקים שמיים וארץ. אומרים חז"ל, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את העולם במעשה במידת הדין. ראה שעולם לא יכול להתקיים, מצוות פקודת הרחמים. אומר השלה הקדוש, אין אבל מידי מסקנה, חלילה, אלא כוונה ככה. האידיאל השלם להגיע לשלמות. כשאתה יכול לעשות מנורת זהב, תעשה אותה בשלמות. תחתורים, פרחים וכל זה. אין לך זהב, תעשה במתכת אחרת, היא גם קשה. אז אתה אומר לך שם את התחתורים והפרחים, זה לא מפריע. למה? תעשה את שלך, גם זה חשוב. וזה כאילו יש, וזה אחד מהדברים שכדאי שנשים לב, אני אביא כמה דוגמאות. יש שלמות, המרי דיסקין היה אחד מגדולי עולם. בכל זאת, אבא שלו היה צדיק במידה עוד יותר מסגרת, שקשה לנו לתאר את המרי דיסקין, כל שכנה את אבא שלו. ערב פיידה פעם, אבא שלו היה מחביר בכל מיני חברות, שהוא עוד לא חינך אותו. שאלת עצמו מה אני, אבא לא אוכל את זה ונותן לי לכל מה אני אומר. מי אני? והיה לו שאלה איך זה קורה. עד שפעם אחת קיבל תשובה מתוך מעשה שהיה. מה קרה? קרה אסון, צפי תורה נשרה, הביא את הגולים וכנל בשביל לעשות כדורי הלכה. והוא פסק מה שצריך לקרות. אבא שלו שראה את זה, הוא מתעלק מיד. ועכשיו אני מבין, למה מה שאצל אבא שלי זה לא מספיק קשר, אני עוד לא ברמה הזאת. אבל נפתלי מרופשיץ ביטא את זה בצורה חריפה מאוד, שרבו מנחם מנדלבליט הסבתא שלי. הוא נייר את המעיל, את הבגדים שלו, כמו שנערים, כאילו מאוד כחטאים. בא הוא והלך לסוף אותה, אמר, העבירות של הרבי שלי זה עדיין בשבילי עדיין בגדה של מצוות. רוצה להדגיש את הגדלי המעלות של הגדרים, אני לא רגע מסלט לנו את הדבר הזה. אבל מעניין, שמואל, המורה שמואל, צד אחד היחמיר דברים שאחרים לא יחמירו, זה היה בקשר לטלטול גרעיני תמר. הם רואים בשבת רק לבעלי חיים, אז אין לזה מוקצה. אבל הוא בגלל שאדם חשוב, נהג להחמיר וזה לא לטלטל את זה. כן, אבל מצד שני, כשאבא שלו אמר, אני חומץ בן יין, אבא שלי כשאוכל סביב, הוא לא אוכל חלבי רק למחרת. ואני אוכל מאוד כמו יותר רחב, מסעודה לסעודה. השאלה הייתה, אם אתה רואה את אבא עושה ככה, למה אתה לא עושה כמותו? חיקוי זה לא עבודת השם. צריך להיות באותו מדרגה. הוא הבין שהמדרגה של אבא שלו היא נשגבה ממנו, אז הוא לא עושה. אף פעם כשהוא מחמיר יותר מאחרים בגלל שהוא מכיר את גדולתו, הוא רוצה לדעת את הגבולות. סתם להחמיר ולחכות בשעה שזה לא המדרגה שלו, זה לא ראוי לעשות אותו. הגמרא מציע פרקים, יש לנו גם סיפור חשוב שעוזר לנו להבין שיש דרגות בחיובים, יש מדרגות בחיובים. יש חיובים לאדם במדרגה מתנהג אחרת מאשר אדם רגיל. הגמרא מספר סיפור כזה, נושא שהיה. רבא בבא חנן היה כנראה המורה, אני לא מכיר את ההלכה שלו שנאמרה באיזה מקום אחר, אבל מוזכר שמו, הגאון הרבנין אמר שכל מי שמוזכר שמו בגמרא, טוב, חכם, יכול היה לאחר פליטים. זאת אומרת, כל פי שאני לא זוכר איך הוא נאמרה בשמו, היה כנראה אדם גדול. מה היה? הוא שכר פועלים להעביר חבית יין, מקום למקום. הכלל הוא ככה שהם צריכים להיזהר שבזמנם החרביות היו מחרס ומכה יכולה לשבור אותם, אז היה חיוב גדול להקפיד, להעביר את זה בצורה נכונה. ההלכה אומרת שכיוון שהם מקבלים את התשלומות ככה, אז הם חייבים לשמור את היטב, אם קורה להם נזק, אסון של נשבר, הם חייבים בתשלומים. הם העבירו את החבית וקרה להם מה שקרה והחבית נשברה. על פי ההלכה הם חייבים לשלם. ולקח את הבגדים שלהם כמשכון, ובאו לדין תורה. אמר לו, הרב, תחזיר להם את הבגד. שאל אותו, מדוע? הרי הם חייבים לי. אמר לו,
הכל למען תודה בדרך טובה. תנהג מרק חסדות. אז הרב פותר אותם לשלם לי את הנזק בכלל. הפועלים לא מספקו בזה. לא רק שהם לא משלמים את הנזק. הם אומרים, הרב, הרב, עבדנו כל היום. מה זה? אנחנו רוצים לאכול. פתרת אותנו מתשלום יפה, אבל מה אם עבדנו קשה כל היום? הרב כך שלם למשכורת. הפגיעה שלו גבוהה ביותר. לא יודע שלא משלמים את הנזק שעשו לי, אני רוצה לשלם משכורת למי שעבדו. אלא אם כן, לכל צדיקים תשמעו. אתה במדרגה כזאת, שאל אותו דין האחר, שאל אותו, לא שאל אותו למה אתה אומר לי לעשות את זה סתם ככה. הוא אמר לה, בכי זה הדין, אמר בשבילך זה ככה הדין. הלכה לפני ראשי אותו, זאת אומרת, המנורה מסמלת לי לא מכך. כשזה זהב טהור, זה מסמל לנו שתעשה את זה בשלמות. כשאתה לא יכול לעשות את השלמות, אתה עושה את השלמות שלך. גם השלמות שלך, אם אדם מתאמץ לעשות כל מה שהוא יכול לעשות, זה גם נקרא אדם גדול. אפילו אין לו את הכישורים של אדם גדול, אין לו את היכולות של אדם גדול, אבל אם הוא מתאמץ לעשות את כל מה שהוא יכול, את המקסימום שלו, יחריב את הקדוש ברוך הוא, כמו שחזר לנו, אחד הרופא, אחד עמיד, ואז שרגע נברא השמיים. אז זה גם למדנו כאן מעל מנורה. עכשיו, אנחנו ננסה קצת עוד כמה דברים ללמוד בנושא כאן. בקשר לנושא של המנורה של התורה, כמו שדיברנו קודם. אמרנו, המנורה מסמלת לנו תמיד את התורה שבעל פה בעיקר. אבל יש פסוק, פתח ברכה ירים מבין קטעים. הסמל של המנורה זה גם התורה אור. נר מצווה בתורה אור. כיוון שאנחנו קוראים לתורה אור, אז הוא מוכרח להיות גם רמז של המנורה. המנורה חייבת להיות גם כן רמוזה בתורה שבכתב. איך? כל פסוק ראשון בראשית. שמות, ויקרא, במדבר דברים, כל אחד ואחד מהם, מספר המילים של אותו פסוק הפותח, כאחד מחלקי המנורה, אחד זה הפרק כמספר הפרחים, אחד כמספר הגביעים, אחד כמספר גובה המנורה, כל הדברים הללו הם רמז שהמנורה מהירה, שהתורה היא, המנורה היא גם סמל לאור התורה. לא רק, זה דבר חשוב, אפשר לספור עוד דבר. גם עוד דבר מאוד חשוב, המנורה של משה רבינו משה התקשר בה. גם פה אנחנו צריכים ללמוד יסוד גדול בנוסף. משה התקשר לעשות את המקשר, תעשה המנורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תעשה המנורה, דלוק אותה לאש ותצא. זאת אומרת, אל תחשוב שיש דברים שמגבילים אותך. כשקיבלנו תורה בסיני, ראינו גם את הקולות. למה ראינו קולות? שמה צריך לראות את הקולות? למה לא די לשמע את הקולות? לעדו היינו צריכים לראות את הקולות. בא לומר לנו שבעולם הרוחני אין מגבלות. בעולם הגשמי יש כללים, לראות צריך בעיניים, נשמע בעיניים. בעולם הרוחני אין מגבלות. לכן, אני לא רוצה להראות לנו את זה, גם פה, המנורה נוצרה לא בדרך הטבע. ירק את זה לתוך האש ויצא מנורה. בניגוד מוחלט לעגל, העגל היה פה, לקחו שם את הזהב ויצא עגל. זאת אומרת, יש, זה לעומת זה עשה אלוקים. לפעמים הניסיונות של האדם הם גם כן על טבעים, אבל גם הצלחה שלו. צריך לדעת, אפילו אם הוא רואה שיש לפעמים ניסיונות על טבעים, כמו שקרה חלילה. תקופת העגל, שקרה ניסיון לא טבעי, שהעגל יצא ומחל עשר, כרנה, אני שם לו השם, השם, כאילו הוא אמר הנוכי. היה ניסיון אל טבעי, בא לומר לנו, אם אפילו אם יש ניסיון אל טבעי דרך, אתה תדבר בידית, אתה כוחות אל טבעי להתגבר עליו. כי לפעמים גם הגמל מקבל את המסע שמותים בו. אפילו אם יש ניסיון שנראה ניסיון על טבעי, אתה תוכל לעמוד בו. זה מה שקרה אצל יוסף, שיוסף חשב, קרה את דמות אביו, לפני של אביו, לכן הוא יעמוד ניסיון. חשב שיש גבולות ליכולת של אדם לעמוד ניסיון, אבל כשראה את המדרגה של אבא שלו, הוא מבין שאדם יכול להתגבר על כל מצב. כמה מנורה מסמלת לנו את זה, שאין מגבלות. בעולם הרוח, אדם יכול להגיע לשלמות, גם בדרך שנראית
בלתי ניתנת להשגה. יש כל מיני סיפורים על בני אדם. הסטרנקלר מביא את הסיפור מחוט המשולש, תלמיד של אותם סופר. היה בחור בן 17 שלא עומד הכלום ועל לימוד תורה. קשי הבנה וקשי זיכרון, כל מה שלימדו אותו לא היה נשכח. בכל זאת, אמר לו, אמר לו, אמר לה שנייה אב בדין בסופו של דבר, הגיע למנהיגות גבוהות מאוד בתורה. וחשוב לי שנזכור מהמנורה, המנורה נוצרה בצורה לא טבעית, ורקו אותה לתוך האש, לכן חשוב שנזכור. הרב נר רוצה רק להוסיף שכל הברכות שלנו באו בגלל המנורה, איך זה קרה. חז"ל אומרים, כשיעקב אבינו נכנס לקבל את הברכות מיצחק, יצחק התלבט. קודם כל יעקב עדיין בגלל עשיו, מה לעשות? וירח את ריח בגדיו ורחל. כשהוליח את ריח בגדים, אז הוא הסכים לברך אותו. ככה הוא מפרש המדרש את הציבור. איך זה יכול להיות? הוא אומר, ריח בגדיו זה מלשון בוגדיו, כמו שהבגד איננו, הבגד היה חלק מהגוף, אבל הוא שייך לאדם. ככה האיברים המדודרים של יעקב אבינו גם כן הם אנשים גדולים. יהיה משהו שיעיר אותם, אני אחזור לתשובה. שני סיפורים מביאים מדרש, אחד מהם במנורה. יוסי משיטה, לא יודע מה הוא היה קודם, אבל ברור שלא היה מצדיקים, כי חז"ל מספרים כך, כשהאויבים עמדו בפתח הר הבית, ייכנס לתוך הר הבית הם חרבו. כמו שאומר ספר חסידים, כשהקדושה לא נפגמת על ידי גוי, היא לא יכולה להתפגם על ידי גוי, כי מי שעושה קדושה, הוא יכול לנפגם בה. היהודי שמונה קדושה יכול להחריב אותה. הגוי שלא עושה קדושה, לכן הוא אומר שהגויים לא יכולים לנפגם ביהודים עד שהם לא יכולים אחד בשני. המקדש לא חרב עד שאנחנו חיללנו את הקדושה שלו. כתוב, הבית פריצים היה הבית הזה, ואחר כך הוא הכל עובד הרב. הם עומדים בפתחה של הר הבית ולא יכולים להיכנס. אמרו, ייכנס מהם בהם תחילה. אמרו שצריך להביא יהודי, שהוא ייכנס ויחלל את הקודש. חיפשו אדם שיסכים לחלל את הקודש. מה הם רצו? את יוסי. יוסי משיטה, לא יודע מה זה משיטה, זה שם ש... לא יודע מה זה... תרגום של המילה לא חשוב, לא קרה, זה כאילו שלא היה יוסי. אמרו לו, תשמע יוסי, כנס למקדש, יש לך הזדמנות להתעשר. כנס למקדש, תבחר לך מה שאתה רוצה וזה יהיה שלך. הוא התפתח, זה לא פשוט. לפני דור היה יהודי שדיבר על החילונים לגמרי, אמר להם, רבותיי, תדעו לכם, אתם יהודים, יש ניצוץ יהודי בלבכם, לא תוכלו לכבות אותו. קם חוצפה, אמר רב אתה טועה, אצלי זה כבר קודם. הרב העמיד אותו ואיב מסוים, אמר אתה שומע, אתה יודע, אני בניתי ישיבה, אני צריך איזה עבד מיוחדת. עכשיו שהוא צריך לעשות את זה מהצבא, התקציב, אמר, טוב, אני מוכן כמה זה מדובר. אמר, לא, לא, אני רוצה שתלך לכותל. בחשכת הלילה, תוריד עשר באבן אחד, ואני רוצה ללמוד לך את הישיבה שלי. יש באמת דבר דומה לזה. במסייב, בית הכנסת במסייב יש משהו במה של כאבן, בכותל, משהו כזה ישן. הוא הביע את פייתו. הרב, אתה רציני? אני אומר, מה אכפת לך? זה צריך הכל בשבילך, זה קיר. מה? אתה יכול. אתה רואה שאתה לא יכול לכבות את הקיצות של ילדך. מי שזוכר את ה... את שחרור הכותל, כשזה הסעיר את כל הלבבות של עם ישראל, כולם. לא היה אדם שלא התרגש. היו כאלה שבכו מרוב התרגשות, כאלה שהצנחנים שבאו לשם בכו. אבל לא האמינו שהם מסוגלים לזה, פתאום נפתח לו. והלב כותב לאבא שלו. אתה יודע שגם כשאימא נפטרה, אני לא בכיתי, אני לא יכול לבכות. פתאום באתי לכותל, אני לא יודע למה, התחלתי לבכות. הנה הוא מוכן לחלל את הקודש, רחוק מאוד. הוא נכנס לשם, עיניו רבות של שבי אחרי המנורה, המנורה באמת היה הדבר המפלא.
הוציא את המדרה, יוצא לגלל את זה הביתה, עוד לא עושה חלקון, מה הוא יעשה איתה, יוצר אותו, חקר, הגוי, לא נותן לו להמשיך. שואל אותו, מה העניין? הרי ככה היה סיכום בינינו, שמה שאני אמצא לב, יכול לקחת, אני אקח אותו. אבל אתה לא מבין? מה תעשה עם המדרה? תוכל לך את הרב. אין דרכו של להיות משתמש בדבר מכוער כזה. דבר כזה מכוער צריך להיות, אנחנו רואים באמת, בקשר טיטוס, הדבר הבולט ביותר. אין דרכו של להיות משתמש בזה. הוא שומע שהגוי, אולי צריך להוסיף לזה, כמו שהרב קנמן, הרב קנמן שאל איך זה קרה פתאום על מפה החלוקה בגלל שנכנס למקדש. המדרש משמע שצריך עוד פרט, כמו שאני מסיר. אני שומע מהגוי שאומר לה אין דרכו של להיות משתמש. אני שומע הגוי, מבין כמה חשוב בבית המקדש, ואני לא הבינתי את זה. זה נתן לו זעזוע פנימי, הוא הפך מקצה לקצה. מניח את המדורה ורוצה ללכת הביתה. אומר לו הגוי, לאן? אומר, אני אלך הביתה. לא, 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 תעזור ותיקח. עכשיו, עכשיו אני זה, אני אשכח לגנזך של האימפריה, את המדורה. אני לא יכול לתת לך, אבל תקרא מה שאתה רוצה. די לי שייחסתי את מורי פעם אחת והחיסיון הפעם שנייה. יוסי, מתי נהיית דוס? אתה עובד עליי. תשמע, תן לך פיצוי. 30 שנה אתה פטור ממס ערך מוסף, מס הכנסה, תיכנס עכשיו. עסקי שלא, לא מעניין את הכל. הוא מתחיל לאיים עליו וזה לא עוזר. הוא יוצא קצפו עליו, הוא קורא למהלכי חבלה שלו, תטפלו ביהודי הזה, חותכים אותו, קשרים אותו במקום שמנסרים קורות ומפתחים אותו לחתיכות. והיה מצווח, אוי, וואי, לא על הכאבים ולא על זה שהורגים אותו, אלא אוי לי שירסתי בורי. הוא מחל להיות יום הרב עקיבא שסרקו את בשרו במסקות של ברזל וקרב ביד שמי. בזכות זה קיבלנו את הברכות של יצחק. גם יקום מסורו, ועוד עוד עניין, אבל פה אני רק בחרתי את הנושא הזה כי זה שכם נורא. המנורה למעשה גרמה להתעוררות כל כך גדולה שאדם מן הקצה לקצה, אדם שהיה בשפל המדרגה, הגיע לשיא הקדושה, הפך להיות כמו רב עקיבא בגלל המנורה ובשל המקדש. אז חשוב שנזכור גם את הפרט הזה. עכשיו יש עוד כמה נקודות שכדאי איתי לזכור. המנורה מסמלת לנו, אמרתי תורה שבעל פה, אבל לא תורה שבעל פה, וגם הזכרתי גם תורה שבכתב בגלל שכל פסוק ופסוק בתורה קשור באיזשהו של המנורה, אלא גם כן לדברים אחרים. בספר משלי פסוק, על פרק ת' פסוק על פרק ת', חוכמות בתה ביתה, הצבא על שיבה, על עמדי השיבה. כל החוכמות רמוזות בתורה. הרמב"ן בהקדמה שלו לספר בראשית כותב שכל החוכמות רמוזות בתורה. יש כל מיני צורות, היום אני מדילוגים של מחשב מקסימום הרבה דברים. ספר התגים יש כל מיני צורות משונות באותיות, כל מיני אותיות. יש כרך שלם בתורה שלמה, כרך כ"א, שם יש כל מיני אותיות. ולפחות, כל מיני צורות של אותיות שיש שם סודות עמוקים, שמי שמכיר את הסוגים, יש ספר תגים, כמו שאולי למשל חז"ל אמרו אצל רב עקיבא, שמשה רבינו ראה את הקדוש ברוך הוא מוסיף תגים לאותיות, שאל מה זה אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם אחד עתיד, ילדים סוף וכמה דורות, עקיבא יוסף, כמו שדושתי לתגים של הלכות על כל תלמידיו. אז זהו עכשיו ככה, ואנחנו, המנורה, יש לה, אינני יודע את הסוד שלה, אבל פעם, היום כל לא כל בית כניסת אני רואה את זה, בעבר, בצעירותי, העמוד של החזן תמיד היה תמונת מנורה שהמצב בצורה של מנורה, אנחנו רואים את זה גם כן בסיבורים מסוימים, בסבירת העומר, לומר את זה בצורה של מנורה, יש עניין מיוחד אמר את זה בצורה של מנורה, אני לא יודע למה, דווקא מנורה בצורה הזאת. אבל זה מזכיר לנו ומסביר לנו בהחלט שיש חשיבות מיוחדת לנושא הזה של המנורה. לכן ככה, עכשיו,
זה הכי מסמל, אנחנו יכולים לראות גם כן בבתי כנסת שלום על ישראל, ביריחו או בעזה, יש גם בתי כנסת עתיק. הסמלים של פעם היה סמלים של מנורה. כשאדם רצה לסמל משהו שרוחני, סמל מנורה. יש סיפור שלא מכיר את המקור שלו, רק בתור בסיפורי הילדים שלנו, אולי זה היה עוד ניסיון לא רק אני גם מכיר את הסיפור. בסיפורי הילדים שלנו היה מסופר על הרמב"ן. הרמב"ן עלה לארץ, ותלמידיו נשארו בספרד. אמר להם, תדעו לכם, מתי אני עולה לשמיים, תלכו אל הקבר של אמא שלי, אמא שלו הייתה גורה בספרד. אמר, כשתופיע צורת מנורה לקבר של אמא שלי, תדעו שעליתי למעלה. מדוע ומה זה אני לא יודע להגיד, זה ככה, זה היה בסיפורת הילדים שקראנו על הצדיקים, אבל היה לנו את הסיפור הזה, שאז ידעו את זה עם תראותו. אפילו סמלים של הצבא היהודי, צבא שהתחיל צבא להיות לוחם בצבאות גזרים במלחמת העולם הראשונה והשנייה, אז התחילו לראות חיילים. פעם ראשונה בהיסטוריה של מאז החורבן שצבא מאורגן יהודי. התחיל מלחמת העולם השנייה הראשונה, חיל עזר, חיל הפלוגות, חיל אספקה, לא חיל לחם. חיל העולם השנייה כבר היה לחיל לחם. הסמלים שלנו היה גם מנורה. אפילו המועדון שלהם, שנפגשו החיילים, היה קראו לזה מועדון מנורה. ירושלים היה מועדון של החיילים שנמצאים בחופש. הם אנשים קראו לזה מועדון מנורה. אילו הם הבינו שהסמל שלנו למנורה, למה? כי המנורה, כמו שדיברנו, המנורה מסמלת לנו, המנורה מסמלת לנו את השעת השכינה בתוכנו, המנורה מסמלת לנו את התורה, את החכמות, שכל החכמות מוארות דרך דרך התורה. אלה הם הדברים שרצינו להזכיר פה. בעלותך את הנרות יש גם כאן עוד רמז. משמע אני אקח שהרביש כנראה כאן גם להתיבה. מה זה בלותך את הנרות? כתוב ש... מה זה בלותך את הנרות? אומר רש"י, שתדליק עשן אש עליו מלאה. יש לנו... הרב נלמד אותנו להעיר. איך אתה מעיר את התלמיד? תדאג שהתלמיד לא יהיה תלוי בך. התלמיד יהיה עצמאי. תגדל אותו שיהיה מעיר בעצמו. בעלותך את הנרות, כשאתה מלמד תלמידים, תשתדל שהתלמידים יגיעו עם הדרגה כזאת, שלא יהיו רק תלויים בך, אלא הם בעצמם יהיו. בעלותך את הנרות. אנחנו רואים את זה בצורה מעניינת, בסגנון של המטרפון. חז"ל מספרים לנו שפעם שאלו התלמידים על המטרפון שאלות חשובות להם. במקום לענות להם, הוא אומר, אם הוא אתם, תחשבו אתם קודם, הוא רוצה קודם לעורר אותם להיות עצמאים. ככה קיבלתי ממורים להביא את חיים כולל, שהוא דיבר על החז"ל הזה, אז מורים ראתם, לא פתאום, מורים ראתם. תגיד להם, תתן את זה לא. הרב צריך להיות, לעשות שתלמיד יהיה, להוציא את התלמיד, את מה שיש פה, ועד כדי כך שיהיה, יוכל להיות עצמאי. בעלותך את הנרות, וגם כן את הנושא הזה שתעשה, את הנרות. אז אלה הדברים שמצאנו כאן על הנושא הזה של המנורה. אולי יש פה. עכשיו אולי רק נזכיר את ה... את המצוות התאבת הנרות, זה חידוש גדול. על התלמידים שדיברנו כאן, יש דבר מעניין מאוד. הדלקה שרה בזהר, אי אפשר שיהיה, בפועל שזה יהיה. לכן הם טוענים שהנרות של המקדש שהדליקו, הדליקו בחוץ, בזמן הכנס חנוכה, כשרה בזהר, כך ידעו ש... כשניכנס לתוך המקדש, רק הכהן יכול להיכנס.
לא יכול להיכנס, בכל אוטומטי זה לא יהיה זהב, כי הכהן רק נכנס. אבל בעיקר ככה, זה כאילו בא לומר לנו, אשר רמב"ם אומר, רמב"ם אומר, לא שבת אני לבד, לכל מי שחפץ להיות קודש קודשים כמו שבת הלוי, כל כך להיות שבת הלוי, כאילו זה מה אמרנו, את הנרות, לא רק כהנים, אף על פי שתפקיד של הכהן, כי סבכי כהן ישמרו דעת בתורה ובכל כאילו, קראו משפטיך ליעקב את ארצך לישראל, זה נאמר על הכהנים, בעיקר שבת הלוי והכהנים, אבל אומר הרמב"ם, שלא רק שבת הלוי והכהנים, הם קודש קודשים פטורים מעבודה, יכולים להגיע למדרגה שרצה הראשון בר יוחאי, שכל שמי שהתפצמה כולו לתורה, זה יכול לקרות, אני אומר את זה. עכשיו, אני מנסה רק לראות מה כאן אנו נרות זכריה, הפטרה של הפטרה שלנו, מה יהיה משלימה, הפטרה זה נרות זכריה, מה היא משלימה לנו את העניין שאנחנו עומדים פה. נביא זכריה היה בתחילת הבית השני, והוא קיבל את הנבואה של מנורת בעלת שבע קנים, של שני צידי עצי זית, של הזיהום שם אל המנורה. מטרת הנבואה כנראה הייתה לומר לנו, הבית השני עוד לא היה עצמאות יהודית, רק לכן יש חנוכה, שהיה גם במנורה, אז היה אחר כך קיבלנו עצמאות, כמו שרמב"ם אומר, ואז חזרה מלכות לישראל למעלה מ-200 שנה. עד אז היינו כפופים פעם לפרס, אחר כך למצרים היוונית, ואחר כך לסוריה היוונית, עד שקיבלנו את העצמאות בנס חנוכה. אז זה בא לומר לנו כנראה שכוח היהדות, כמו שהייתה שאלה להפסיד את ירושלים, רבי יוחנן בן זכאי עמד לפני בעיה אמיתית, עומד להיחרב בית המקדש בירושלים, להיחרב לגלות. מה עושים כדי להציל את עם ישראל? בחר ביבנה ובחכמיה. וזה כנראה מה שכריבו לימד אותנו בבית שני, המנורה. השטן עומד לימד לשטנו, על כל צד ושאל, המנורה. לא בחי ולא בכוח. זה הכוח האמיתי של עם ישראל, לא בחי ולא בכוח. לא היה לנו מדינה, לא היה לנו צבא. התקיימנו 2,000 שנות גלות. איך? אבל בחי ולוקחתם ברוכי אמר השם. הזיתים והשם. זה חשוב שנשים לב את הפרט הזה. בית שני דיבר אותנו את הנקודה הזאת, שגם בלי עצמאות, הפרקי שחזרנו לארץ ישראל, אבל עד היום תקופים, את שלטון של פרס, מי הייתה. היה מפרים, היה סמבלט, וכל השותפים שלו שם, השמונים שבאו, ולהתפל עניין המקדש, רק הדרך ברוך הוא לא בכוח. חשוב שנזכור את הכלל הזה והכל. אנחנו, קיומנו הוא התורה. המנורה, ילדות לישראל, זה הפשט שהשכינה שורה איפה? המנורה, מריחת תורה שבעל פה, מריחת, כמו שכתוב במחשכים השיבני, יותר עולם בתלמודה של בבל. המנורה שמאירה, ככל שיחסי הארץ ורפא לאומים, ועליי חוזר מרות השם. המנורה מאירה, אור התורה מאירתנו, ונתן את הכוח להביט מעמד, כל ההיסטוריה. ואולי זו ההפטרה שלנו, שמלמד אותנו התורה. נרות זכריה, מה הכוח האמיתי של עם ישראל? הכוח האמיתי של עם ישראל זה הכוח התורה. לא בחי ולא בכוח, כי הוא ברוכי. Gracias. Gracias. Gracias.